בוקר טוב, 5:30 בבוקר, אנחנו כאן בשדה תעופה, בדרך לדמנור באיטליה למקדשי אנושות. אנחנו מתרגשים ונתפגש בהמשך. שמחים. כיף לנו. צריכים להביא אור. בדרך לקהילה דמנור לראות ולחוות את המקדשים המדהימים שהם חפרו מתחת לאדמה, מקדשי האנושות. אני כבר מתרגש, אני בטוח שזאת הולכת להיות חוויה עוצמתית ומדהימה. התרחבות מאוד גדולה, התרגשות מאוד גדולה, התפעמות בעיקר. לא יודעת, לא הכינו אותי ליופי הזה, זה במכה. חוויה היא בדיוק ברגש, בחוויה הפיזית, הרגשית, המנטלית. אין מילים, יש הרבה, אבל אין מילים, אי אפשר לתאר את זה. אין דברים כאלה, פשוט אין דברים כאלה, זה משהו מיוחד במינו. אני חושבת שזה פשוט, בגלל שזה דבר שאין כמוהו, גם אי אפשר להסביר אותו, ואי אפשר לתאר אותו. אני מרגיש נפלא. אי אפשר באמת לתאר את זה במילים, אבל אני... המקדש, האנרגיות שלו מדהימות. היה לי קשה לצאת משם. אני מודה. אין המומה לא יכולה לדבר. מקום מדהים. אני מחוברת פה. לקהילה, אני מחוברת לעשייה, חושבת שמתאים לי גם להיות פה בכזה מקום. עניינים, דפנה... מדהים. אין מילים, עוד צריך עוד לחוות את זה, לבטא את זה במילים. זה הרבה יותר גדול ממילים. כן, אבל נראה שכל החלומות שלנו הם מגשימים פה. בעצם זה החיים בעולם שאליו אנחנו נחשפים. אליו אנחנו כמהים. כל המרחב הזה הוא מרחב אנרגטי עוצמתי מאוד. אנחנו נמצאים עכשיו בבית שלנו, של הקבוצה שהגיעה מישראל. מקום קסום באמצע היער, יער מדהים, טבע אינסופי מסביבנו, נהר גדול שזורם, וחוויות מדהימות עם באמת אנשים יוצאי דופן. באתי לפה. זה הדבר שרציתי והתחלתי לו. יברכך השם וישמרך אדוני פניו. הרגשתי שהקול הזה זה בעצם הם, זה אחד, זה משהו שיצא דרכי מהם, משהו, לא יודעת, משהו שהתחבר ביחד. אז הרגשתי כל הגוף שלי צמרמורות,
זה היה משהו מאוד חזק, וואו, אני מרגישה את זה עד עכשיו. כאילו המוזיקה שיצאה מהעץ נותנת לך כמו איזה גל קול שמעלה אותך לאיזה מקום, כאילו זה כלי מוזיקה, זה לא צמח בכלל. זה פותח את הלב, נכון? ממש תחושה של פתיחת הלב. ליברציות בכל הגוף, כאילו אני מתאחדת, כאילו הרגשתי שהוא כלי נגינה שלי. נורא מרגש, נוצר איזה תדר, איזושהי אנרגיה מקסימה של אהבה, של אחדות, של חיבור לצמח, לצומח. משהו שלא היינו ערים לו קודם, והיא פשוט החייתה את זה. התהליך עבורי היה, זה באמת להתחבר לעצמי, ממקום של לשחרר את הכל מה שיש מסביב, ולגלות את האדמה שבתוכי. את האושר הפנימי שיש. הרגשתי ילדה. הרגשתי שהגוף שלי סוף סוף נכנס לגוף. הנשמה נכנסת לגוף, ואז יש את החיבור, כי תמיד הרגשתי חוסר שייכות. היינו במקדשים, עשינו מדיטציות, עשינו טקסים, היינו ביער המקודש, עשינו שם מדיטציות, חיבקנו עצים, חיבקנו עצים, אבל זה היה מדהים, עצים מדברים, עצים חיים, עצים נשמות, עם הרבה ידע, עם הרבה אינפורמציה, עם הרבה מסרים. הרגשתי כאילו שאני נוסעת במכונת הזמן. לאט לאט אני כולי מתמלאת באנרגיות, אני רואה צבעים בהירים יותר, אני מרגישה כאילו שנולדתי מחדש, כאילו שעכשיו קמתי משינה. ותודה מיוחדת לווייט שהביאה אותי למקום הזה.